מעשר תעשר את כל תבואת זרעך היוצא השדה שנה שנה, ואכלת לפני אדוני אלוהיך במקום אשר יבחר לשכן שמו שם, מעשר דגנך תירושך וצריך, ובכורות בקרך וצונך, למען תלמד לירא את אדוני אלוהיך כל הימים. וכי ירבה ממך הדרך, כי לא תוכל שאיתו, כי ירחק ממך המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשום שמו שם, כי יברכך אדוני אלוהיך. ונתת בכסף, וצרת הכסף בידיך, והלכת למקום אשר יבחר אדוני אלוהיך בו, ונתת הכסף בכל אשר תאווה נפשך, בבקר ובצאן, וביין ובשיכר, ובכל אשר תשאלך נפשך. ואכלת שם לפני אדוני אלוהיך, ושמחת אתה וביתך. והלוי אשר בשעריך לא תעזבנו, כי אין לו חלק ונחלה עמך.